נפתור שאלה עכשיו, משאלון 481, קיץ 2023, מועד א', גיאומטריה אנליטית, יש מעגל בסוף. שאלה 2, הקישור לשאלה נמצא למטה, יאללה, נתחיל. המרובע ABCD שבסרטוט שלפניכם הוא דלטון. ומצוין לנו מה שווה למה. AD שווה ל-DC ו-AB שווה ל-BC. בסדר? זה נקרא האלכסון הראשי. אלכסוני הדלטון נפגשים בנקודה E, והוספתי לפה 90 מעלות. אני הוספתי 90 מעלות, למרות זה לא מצוין, צריכים לדעת שאלכסוני הדלטון מונחים זה לזה. בסדר? האלכסונים של הדלטון מונחים זה לזה. זה נקרא האלכסון הראשי, זה המשני, והם מונחים זה לזה. כלומר, ביניהם נוצרת 90 מעלות. זווית של. נתון A זה מינוס 6, 3, ו-C זה 2, מינוס 1. הקודקוד B נמצא על ציר Y, אז אני יודע שכל נקודה על ציר Y, ה-X שלה 0, אז אני כבר אחשום 0. הקודקוד D נמצא ברביע השלישי. רביע, כן, רביע אחד, רביע שני, רביע שלישי, רביע רביעי. ככה מערכת הצירים מחולקת. מצאו את משוואת האלכסון BD. מצאו את BD, המשוואה של BD. כדי למצוא משוואת ישר, אנחנו צריכים שתי נקודות על הישר, או שיפוע ונקודה. ואז נשתמש בנוסחה. Y מינוס Y1, משוואת ישר שווה M, כאשר M זה השיפוע. זה, בסדר? Y1, X1 זה הנקודה, M זה השיפוע. אז אני רוצה את BD, האם יש לי נקודה עליו? אין לי נקודה עליו. אוקיי, חכו רגע. האם יש לי שיפוע? כל פעם, בגיאומטריה אנליטית, כל פעם שאני שומע 90 מעלות, מונחים זה לזה, מיד קופץ לי הדבר הזה של ישרים מונחים, יש שיפועים הופכיים ומנוגדי סימן זה לזה. את השיפוע של AC אני יכול למצוא, יש לי שתי נקודות. איך הולך שיפוע? M שווה Y פחות Y, 3 פחות מינוס 1, לשים לב, מינוס, מינוס זה בנוסחה ואז מינוס 1. חלקי X פחות X. מינוס מינוס זה פלוס, אז זה בעצם 4. מינוס 6, מינוס 2 זה מינוס 8, ויצא לי Y שווה, השיפוע שווה מינוס חצי. M שווה מינוס חצי. עכשיו תראו, זה השיפוע של מי? של זה. מינוס חצי. BD הוא מונח לו? כן, הוא מונח. אמרנו, אלכסוני הדלטון מונחים זה לזה, אז הוא מונח לו, אז השיפוע שלו הופכי, מה זה הופכי? 2 חלקי 1, במקום 1 חלקי 2, 2 חלקי 1 ומנוגד סימן. זה מינוס, אז הוא פלוס. 2 חלקי 1 זה 2, אז בקיצור השיפוע הוא 2. אוקיי, שיפוע הוא 2. אנחנו צריכים למצוא עכשיו גם נקודה. מצאנו את השיפוע של ה-AC. יש לנו? צריך למצוא נקודה. מה תהיה הנקודה? שימו לב, אין לנו פה הרבה אלטרנטיבות. B היא לא נקודה, הרי ידוע רק ה-X שלה. אבל תראו, אז הנה זו עוד תכונה של דלטון שצריך להכיר. אז אמרנו, האלכסונים מונחים זה לזה, אבל תזכרו, האלכסון הראשי חוצה את המשני. אם זה ככה, A, B, C, D, זה הראשי, הארוך יותר, חוצה את המשני, ומונח לו חוצה, זאת אומרת שהוא מחלק אותו לשני חלקים שווים. AE שווה ל-CE. אם הוא מחלק אותו לשני חלקים שווים, ככה ש-AE שווה ל-CE, E זה האמצע של AC. E, אמצע של AC. איך מוצאים? נשתמש עכשיו בנוסחת אמצע קטע. ה-X של E, איך עושים אמצע קטע? X הזה בקצה אחד ועוד ה-X בקצה שני, לחלק לשתיים. X בקצה אחד ועוד ה-X בקצה שני, לחלק לשתיים. מינוס 6 ועוד 2 זה מינוס 4, לחלק 2 זה מינוס 2. אני רושם פה. אותו דבר עם ה-Y. YE שווה Y בצד 1, 3, ועוד y בצד שני ועוד מינוס 1 חלקי 2. 3 ועוד מינוס 1 זה 2, 2 חלקי 2 זה 1. מצאתי את נקודה E. זה מינוס 2 ו-1. עכשיו נלך למשוואת הישר ונציב את הנקודה ואת השיפוע. y, רושמים את זה באופן כללי, מינוס y1, ה-y של הנקודה מינוס 1, שווה השיפוע מה הוא היה? 2. x מינוס ה-x של הנקודה, מינוס, מינוס 2. שימו לב תמיד להיזהר שיש מינוס בנוסחה, רושמים ואחר כך את המספר. מינוס, מינוס 2 זה פלוס.
עכשיו נצטרך רק לסדר אותם. y מינוס 1 שווה, נפתח סוגריים, 2x, 2 כפול 2 זה 4. את זה אני אעביר לצד שני, בפלוס, y שווה 2x פלוס 5. אז זה בדי, נרשום את זה פה, נצטרך את זה. y שווה 2x פלוס 5. ענינו על הסעיף הזה. עכשיו אני כבר, תסתכלו, גם בלי לראות את ההמשך, אני יכול למצוא את נקודה B, נכון? נקודה B נמצאת על הישר BD שמצאנו את המשוואה שלו, ואנחנו יודעים שה-X שלה זה 0, אז אפשר להציב Y שווה 2 כפול 0, זה ה-X של נקודה B, ועוד 5. 2 כפול 0, 0, ועוד 5 זה 5. הנה גם מצאנו את נקודה B. אוקיי, אז בואו נראה. מיצו את משוואת האלכסון BD, ושתיים אמרו, א' 2, מיצו את שיעורי הנקודה B. נתון שטח הדלתון ABCD הוא 80. מיצו את האורך של BD. השאירו שורש בתשובתכם. בסדר? שאומרים השאירו שורש בתשובתכם, זה בסדר אם תעשו את זה גם עשרוני, אין חובה כאילו להשאיר שורש. בסדר? בואו נראה. שטח דלתון, איך עושים שטח דלתון? תמיד, נכון, תמיד, שטח דלתון, איך עושים שטח דלתון? האמת, כל מרובע שהאלכסונים שלו מאונחים, עושים אלכסון כפול אלכסון חלקי 2. האורך של האלכסון הזה כפול האורך של האלכסון הזה חלקי 2. כלומר, במקרה שלנו זה BD כפול האורך AC חלקי 2. זה ייתן לנו את אורך האלכסון שהוא 80. את BD אני מחפש, את AC אני יכול למצוא בעזרת נוסחת דיסטנס, מרחק. AC שווה, איך הולכת הנוסחה? x פחות x בריבוע, שימו לב, x בקצה 1 פחות x בריבוע ועוד y פחות y, y פחות y, שימו לב כמה פעמים יצא פחות, ועוד מספר שלילי בריבוע שורש. תעשו את זה במחשבון ונקבל, זה 64, זה 4, זה, תעשו במחשבון, לא צריך את זה. 64, 80. בסדר? זה 4 בריבוע, 16, 64. אוקיי, AC שווה 80, אז אני בא, שורש 80. אני בא לפה, ל-BD אני אקרא X, שלא נתבלבל, אז בואו נראה. BD כפול שורש 80 חלקי 2. בואו נכפול את המשוואה ב-2, ניפטר מה-2. X שווה X כפול שורש 80, כי ה-2 מצטמצם, שווה 2 כפול 80 זה 160. X שווה 160 חלקי שורש 2, שורש 80, אני מחלק בשורש 80. לא להיבהל מזה שזה מספר, הלו אם היה לכם פה 4 כפול E שווה 160, לא הייתם מתלבטים, הייתם אומרים ישר, אני מחלק ב-4. לפעמים שמופיע פה שורש 80, אז מה עושים עם זה? קצת נכנסים לאיבוד קצת. מה עושים? מחלקים במספר שצמוד ל-X. ומקבלים ש-X שווה 160 חלקי שורש 80. אני יכול להשאיר את זה ככה, אם אתם רוצים לפשט, לפעמים, או לפעמים אתם בודקים תשובות בספרים, חלקי שורש 80, אז המחשבון יפשט לכם את זה, והוא אומר, 8 שורש 5, כמובן שאפשר להשאיר את זה ככה, או ככה, ולא יקרה כלום אם מישהו מכם ירשום 17.88, אפרופו אלה ששואלים, אמרו להשאיר שורש בתשובה, האם עשיתי מספר עשרוני, האם זה בסדר? זה בסדר. על זה לא מחפשים אותנו, בסדר? זה לפעמים כי הם אוהבים לעבוד עם מספרים כאלה ואז הדברים מצטמצמים, אולי נראה את זה בהמשך. אז זה האורך BD. מיצו את שיעורי הקודקוד D. זהו, מיצו את שיעורי הקודקוד D, אני אראה לכם את הדרך הזאת. בדרך כלל זה אחד הדרכים שתלמידים קצת, לא פוגשים את זה הרבה, אבל כשפוגשים את זה, זה נראה להם קצת קשה. תראו, אני רוצה למצוא את שיעורי נקודה D, ולפני זה אמרו לי, תמצא את האורך של BD. כנראה אני הולך לעשות מזה שימוש. האורך של BD, אמרו לי. מה שאני אעשה, אם אני אעשה דיסטנס בין הנקודה B לנקודה D, אני אקבל את האורך של BD, נכון? את זה, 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 אחד מהם. לא משנה איך אנחנו כתבנו. איך עושים דבר כזה? שימו לב, יש לנו את המשוואה של BD. אם הייתי אומר לכם שה-X של נקודה B, D, לא משנה, אני זורק סתם מספר, הוא 2, והייתי מבקש מכם למצוא את ה-Y של הנקודה, מה הייתם עושים? הצבא. הייתם הולכים 2 כפול 2, מציבים ב-X את ה-X שנתתי לכם, ואומרים לי 2 כפול 2, 4 ועוד 5, 9. הייתם אומרים לי זה 2 כפול 2 ועוד 5.
אז אם אני אומר לכם שבא לי לסמן את ה-X של נקודה D באות T, ואני אומר לכם, תבטאו לי את ה-Y של נקודה D, אז אתם תגידו, תלכו למשוואה ותציבו במקום X את T. 2 כפול T ועוד 5. וככה בעצם ביטנו את שיעורי נקודה D. ה-X שלה זה T, אז ה-Y שלה זה 2T ועוד 5. עכשיו שימו לב, אני הולך לעשות נוסחת דיסטנס, מרחק בין נקודה D לנקודה B, והיא שווה לדבר הזה. איך עושים נוסחת דיסטנס? כבר עשינו קודם. X פחות X, אז אני רושם BD, אתה שווה X פחות X, T פחות 0 בריבוע. ועוד Y פחות Y, 2T ועוד 5 פחות 5, Y פחות Y בריבוע, כל זה שורש. בואו נסדר את זה. BD, אנחנו יודעים שזה 8 שורש 5, ניקח את זה. BD, אני עובר לשורה הבאה, שווה. T פחות 0, אין טעם, זה T, זה T בריבוע. ועוד, שימו לב, 5 מינוס 5, זה ירד, נשאר לנו 2T בריבוע, דבר כזה. זה 2 בריבוע ו-T בריבוע, זה 4T בריבוע. שזה ביחד 5T בריבוע. עכשיו, 5T בריבוע. אני לא אעשה ככה להוציא שורש 5, זו הייתה כוונתם. אני אעשה מה שחלק גדול מכם כנראה היה עושה. היה אומר, בוא נעלה בריבוע כל אחד, נכון? כל אגף. להוציא שורש 5, לא. אני יודע שרובכם לא עושים את הדברים האלה, אז לא כדאי. זה בידי, אני לא יודע אם צריך אותו יותר. אז אם אני לוקח את המחשבון, 8 שורש 5 בריבוע. כי אני רוצה להיפטר מהשורש, כן? זו הסיבה של מלא בריבוע, זה יוצא 320. שווה זה בריבוע, זה 5 שורש בריבוע. מבטלים זה את זה, 5T בריבוע. אני אחלק ב-5, קיבלתי ש-T בריבוע שווה 320 חלקי 5, 64. אז T בריבוע שווה 64, כלומר T שווה 8 או מינוס 8. תראו, בעיקרון, אחרי שמעלים בריבוע, צריך לבדוק את התשובות, אם הן תשובות חוקיות. כנראה שזה יהיה בסדר, אז לא זה הבעיה. אין בעיה בכלל, אבל שימו לב, קיבלנו שתי תשובות, T, 8 ומינוס 8. את מי אנחנו מבטאים? את D. ואני חושב שאפילו במפורש כתוב ש-D נמצאת ברביע השלישי. נכון, אתם רואים? לא סתם הסתכלתי. D ברביע השלישי. ברביע השלישי, ה-X'ים שליליים, כן? בואו נסתכל רגע. זה רביע ראשון, רביע שני, רביע שלישי. רביע שלישי זה כל הנקודות שפה. מה ה-X'ים שלהם? שליליים, זה ה-X'ים שפה. שליליים, ולכן נבחר T שווה מינוס 8 ולא 8. אז זה מינוס 8. אני רוצה את ה-Y, אז אני אציב. 2 כפול מינוס 8 ועוד 5. זה 2, כמובן, זה מינוס 16, מינוס 16 ועוד 5, זה מינוס 11. הנה מצאנו. אז תזכרו את מה שעשינו פה, למי שזה היה נראה לו חדש, לא הכיר את זה לפני זה, לבטא נקודה בעזרת אות T, ואז לעשות דיסטנס. אז מצאנו את נקודה D. סעיף ד', מצאו את משוואת המעגל שמרכזו בנקודה A, והישר BD, הישר BD משיק למעגל, משיק לו. אז משוואת מעגל, באופן כללי, זה X מינוס A בריבוע, ועוד Y מינוס b בריבוע שווה לרדיוס בריבוע. זו ככה נראית המשוואה. לשם כך אנחנו צריכים a ו-b זה מרכז המעגל. זה ה-x של מרכז ו-b זה מרכז, r זה הרדיוס. אז קודם כל יש לנו את מרכז המעגל. אמרו לנו שמרכזו בנקודה a. אז x מינוס, שימו לב עוד פעם, מינוס של הנוסחה. מינוס, מינוס 6 בריבוע. ועוד y מינוס ה-b של המרכז בריבוע. שווה לרדיוס בריבוע, כלומר חסר לנו רק רדיוס, אבל בואו נסדר את זה. מינוס מינוס זה פלוס, לא צריך למחוק. x ועוד 6 בריבוע, ועוד y מינוס 3 בריבוע, שווה לרדיוס בריבוע. איפה הרדיוס? מי זה הרדיוס? אז צריך להכיר את המשפט הזה. אם יש לנו מעגל, יש לנו מרכז מעגל, זה משיק. תמיד המשפט אומר, רדיוס למשיק, מאונח למשיק בנקודת ההשקה, הוא משיק. סליחה, הרדיוס מאונח למשיק בנקודת ההשקה. עכשיו, אם אני לוקח שני קווים, אומרים לי שזה משיק, ממש כמו בדוגמה הזו. זה המשיק למעגל, והנה המרכז של המעגל.
איפה תימצא נקודת ההשקה? איפה תימצא נקודת ההשקה? אני אקח מהמרכז המעגל, אני אעביר 90 מעלות לישר, זה הישר שמשיק, אני אעביר אליו 90 מעלות, בדיוק איפה ש 90 מעלות, זה נקודת ההשקה עם המעגל. אז הנה מרכז המעגל, אני מעביר 90 מעלות לישר המשיק, הישר המשיק זה BD, איפה הוא מונח לו? פה, בנקודה E. מונח לו בנקודה E, אז זה ה-A שלנו, מינוס 6, 3, ונקודת ההשקה היא בדיוק בנקודה E, כי הם מונחים לזה, הם מונחים זה לזה. אז זה מינוס 2, 1, זו נקודת ההשקה. איך אני יכול לדעת את הרדיוס? שימו לב, המרחק מפה, הלא זה המעגל, ככה ההשקה, אם אני אשלים את זה ככה נניח. זו נקודת ההשקה, שימו לב, מפה עד לפה זה הרדיוס, כן? מהמרכז עד נקודת ההשקה זה רדיוס. ממרכז עד נקודת ההשקה זה רדיוס. אז פשוט נעשה דיסטנס בין A ל-E. R שווה, זה הדיסטנס, זה המרחק, שווה X פחות X, מינוס 6, מינוס, מינוס 2, כבר אמרנו כמה פעמים אל המינוס הזה בריבוע, ועוד Y פחות Y, 3 מינוס 1 בריבוע שורש. האמת שלא צריך שורש, אבל נמשיך עם הנוסחה. זה מינוס מינוס פלוס, אתם יכולים לעשות את זה במחשבון. מינוס 4 בריבוע זה 16, 16 ועוד זה 2 ועוד 4 זה 20, שורש 20. אבל אנחנו צריכים את 4 ריבוע לצורך הנוסחה, אז נעלה את זה בריבוע, זה 4 ריבוע, ואת זה בריבוע זה יוצא 20. אז זו המשוואת המעגל. x ועוד 6 בריבוע ועוד y מינוס 3 בריבוע שווה ל-20. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.